יו יו יו, מה קורה אנשים? כאן ליאו מקזיאנגה, ואנחנו בפרק חדש של ארטקור. אז עצרנו פעם קודם שרצינו לשים את הפורטל במקום אחר. אז אני אומר בוא נשוט בנהר. יש לנו סירות בכלל? לא, אין לנו סירות. צריך להכין. אוקיי. זה ככה. נכין סירה. ניקח אותה. נשים אותה. ניקח את הקרפטינג טייבל. ונעלה על הסירה. בוא נשוט טיפה, אולי... אולי זה... 10 דקות ככה. אז... יודעים מה? אני אעשה הילוך מהיר, אני אמצא מקום מהר ואני אחזור אליכם. אתם תראו את זה גם. שנייה חוזרים. חזרתי, אני חושב שנעשה כאן את הפורטל, נראה לי הלכתי מספיק רחוק. בוא נכין אותו, כמו שראיתם גם עברתי דרך ויליג', היה שם ספרים, אז לקחתי אותם. דקה רצו לי בסטים. אני אצא ממנו. סורי. וככה. Okay, בוא נדליק את זה. שיט. אין לי... אוי. יש כאן מערה, יש כאן גרבל. גרבל. זה באסה. מה אני אעשה? בטוח שאין לי גרבל? הייתי בטוח שיש לי את הפלינט אנד סטיל, כמו שזרקתי אותו, אני לא... לא יודע. יש לי פה סנד גראבל. לא. פשוט אין כאן. איך אני אמור להדליק את הפורטל? אוקיי, איבדתי עכשיו את הפורטל. Time to decide has come and gone. Just give me a chance, we can carry on. I made my choice, these drums of your voice, they run through my head as I remember the day. Stay in this moment. אמור להיות כאן. הנה הוא. מה? What the? כל הזמן הזה היה לי... לא שמתי לב. כן, לא משנה, לא משנה. סתם הזזנו כמה דקות מהפרק. ואני לא התחלתי את השעון, כמו תמיד. שנייה עושה את זה. אוקיי, סבבה. בואו נראה. פורטרייז יש כאן? גאסט כבר אני רואה. פתח לי פורטר חלש לכלול. הוא יורה עליי! איך זה? זהו. חצי אחד הרג אותו, אני לא יודע איך זה קרה, אבל... בואו נצלם את המיקום של הפורטל דקה. בואו נעמוד עם ה... זה, F2, צילמנו. אוקיי. נראה לי... זה אותו אחד? רק רגע, בואו נבדוק את זה. מהר, בואו נבדוק את זה מהר. אפ דאטה, אחוז. דקה. תמונה אחת.
בשנייה. כן, זה אותו מיקום. אוי לא, אוי לא. טוב, בוא נחפש עוד חיפוש, יודעים מה? אין מה לעשות. איזה ברסה. זה לאגים. הוא מהר מהר, נראה אולי יש שמה. פתאום היה כאן כל הזמן ולא ראיתי את זה. בואו נסדר את הצ'אנקים. הצ'אנקים לא ניתנים מהר, בגלל שאני מצלם, זה דפוק. בואו נראה אולי יש כאן באזור. צריך למצוא מקום שלא טענו. אני אולי כאן. פה יש משהו? לא. אוקיי. מה איך לשמה? אוקיי. ככה, ככה, ככה. נו באמת, אני לא אמצא ככה בחיים. למה אין כאן פורטרס? זה באסה. חייב למצוא, חייב. לא, אין כאן. מה אני אמור לעשות? חייב להיות כאן באזור. אולי יש שמה? קושניה, אני רוצה לדוק משהו? אוקיי. בוא נשים את זה. 10. 60. אוקיי. בוא נמשיך להתקדם. הלכתי כבר את כל הנדר, נראה לי. אימאלה. יש לי סיכוי להגיע לצד השני? אם לא, אני מת. בוא נשים קאבלסטון אולי איזה. זה לא משנה, אם מכה אחת אני נופל. מכה אחת מגסט. אוי, שי מלא. אוקיי, חייב להיות כאן. תמיד במקומות שיש מלא לבה יש פורטרס באמצע האגם. תמיד יש של פורטרס הזה אולי יהיה כאן. אין לי כוח לרדת כאן למטה, אז פשוט אני אשים קווי סטון. אוקיי. מצוין. בוא נמשיך להתקדם. אולי נמצא פרק. יואו.
זה סוכן. אוקיי, נלך לשם. יאללה. אוקיי, אוקיי, ככה. נעביר את זה לזה, כי אני לא רוצה בזה סתקה בזון. אני לא אמצא ככה בחיים. היי, לג. נלך לפה. למה אין פורטרס? למה? כאילו בכלל אין, לא יהיה. אני כבר הלכתי הרבה. עולה שנייה, בוא נראה. יו, הלכתי מלא. אך לא מוצא. יואו, גאסט, פיל, אין לי עוד חצי, פאק. מה אני אמור לעשות? איך אני אמור מה זה? מה זה הלבה הזאת? עוד גאסט? שיט, אני קלוע בין שתי גאסטים. מה אני אמור לעשות? או, הנה הוא מתקרב, הוא מתקרב. הוא ברח. נלך לשם, נלך לשם. שם, שם הוא בנו, לא? אז בוא תגאסטי. אוקיי, נראה לי ברחנו מהם. בוא נעלה כאן ככה, עוד אחד. שיט, טוב, אני נהיה רעב. אוקיי, מה אני אמור לעשות אם אני לא מוצא פורטרס? הנה! יש! יש! מצאנו! לא! בלייז! טוב, בוא נערוק קצת, ננסה להשיג בלייז ואז נשבור את הספאונר. בוא נעיף את הגולד הזה, אנחנו לא צריכים אותו. בוא נערוק קצת בלייז. בוא נו, אך, איי, איי, בוא נעשה רג'ין מהר. נצלם את המיקום של הפורטרס, שנדע אותו. אוקיי, נגמר לנו הזמן, אבל לפחות מצאנו, נעצור את זה. לא, מספיק להרגיש, אוקיי. נגמר לנו הזמן, אבל צילמנו לפחות את הפורטרס, בוא נראה אם באמת צילמנו את זה. צ'אט. אוקיי, צילמנו. אז אוקיי, נסיים פרק, נתראה פרק הבא. אני אתחבא לי כאן בקיר. נשים שנייה ככה. נוכל. אוקיי, אז נתנו פורטרס. זה טוב. ונפגש פרק הבא. יאללה ביי!